אותה ארצה בשנת 1969. היא התאהבה בטבע הישראלי ונשארה כאן. כצלמת עיתונות היא אהבה לצלם טבע חי וצומח, ובעיצומו של פרויקט לתיעוד החי והצומח התנכי, הארץ ישראלי, בבריכות הדגים של מעגן מיכאל, בבוקר אחד, בחודש מרץ 1978, נכנסו 11 מחבלים בשתי סירות גומי מהים. אני מניחה שכמעט כל היושבים כאן בחדר זוכרים את הבוקר הנורא הזה, זה היה בוקר שבת. היא הראשונה שהם פגשו בדרכם לכביש החוף. הם ירו בה, המשיכו הלאה, השתלטו על אוטובוס ומונית, ומשם התפתח האירוע שנקרא אוטובוס הדמים, שהסתיים ברצחם של 35 אנשים, בהם נשים וילדים. גייל רובין השאירה אחריה אוסף של צילומים, מאוד מיוחדים בזווית המבט שלהם, כמו שנכתב גם בסרט, באמת אז, האמת היא גם היום, רוב עולם צילום הטבע, משום מה עולם גברי, והביאה ככה זווית אחרת בנקודת המבט שלה. הצילומים שלה נמצאים היום, יש תערוכה שמנציחה את הצילומים שלה בתחנה לחקר ציפורי ירושלים, ליד בגן הכנסת בירושלים, ובבית ספר שדה מעגן מיכאל, חוף כרמל של החברה להגנת הטבע, נמצא בית גייל שמנציח את זכרה. אני אישית זוכרת את הבוקר בו היא נרצחה, הייתי אז ילדה, גדלתי לא רחוק מהמקום שבו הדבר הרע, ואחר כך, כשגרתי כמה שנים בבית ספר שדה מעגן מיכאל, כל בוקר בדרך לעבודה הייתי נכנסת לבית גייל ורואה את הצילום הזה של באמת הפנים היפות שלה, של אישה שהייתה ככה בטבע באמצע צילום, ומרצחים מצאו אותה כך וירו בה. אנחנו מציינים השנה 40 שנה להירצחה, ואנחנו נפגשים היום 10 ימים אחרי אסון נורא אחר שאירע בטבע, אסון נחל צפית, שאני מתקשה שלא להקדיש כמה מילים ולהזכיר אותו, ובעיקר להזכיר את איזשהו קו שמקשר בין שניהם, או מוטיב אחד שמקשר בין שניהם, שניהם אסונות נוראים שקרו בטבע. כל אחד בנסיבות אחרות, לא בעניין של להשוות, אבל אני רוצה לחבר את זה לנושא של המפגש הזה שלנו. המפגש הזה היום עוסק למעשה גם בסוג של חיבור אחר בין ביטחון ובין טבע. ואנחנו נמצאים פה כולנו, אני מאמינה, מתוך כמיהה ומתוך חתירה למצב שבו הטבע יהיה מקום בטוח גם לטבע עצמו, לשלמות שלו וליכולת שלו לקיים את עצמו ולקיים אותנו, וגם שהטבע יהיה מקום בטוח עבור האדם. לצערנו, גם האירוע שבו נרצחה גייל רובין היה מקום, מצב שבו הטבע צפן אסון, היה זירת אסון שבו נרצחה גייל רובין, והטבע היה זירת אסון לאירוע, אירוע נחל צפית לפני 10 ימים, ואני מקווה שאנחנו בדרך הנכונה למקום שבו הטבע יהיה מקום בטוח לכולם ולאדם בפרט. אני עוברת למושב השני שלנו, שעושה כאמור בהיבטים האלה של חיבור בין טבע וביטחון. ואני רוצה להזמין את המרצה הראשון שלא נמצא בסדר היום, אבל אני בטוחה שכולנו נשמח לשמוע אותו להרצאה קצרה ומבטיחה. אני רוצה להזמין את פרופסור יורם יומטוב, שמשיק היום ספר חדש, העטלפים, בין מיתוס למציאות, אני מניחה שנתקלתם בו בכניסה. יורם הוא זואולוג מהדגם הייחודי שמשלב מחקר מדעי ושמירת טבע, מצרך נדיר ומאוד מאוד חשוב מנקודת המבט שלי מהחברה להגנת הטבע, זה חשוב מאוד החיבור הזה בין אקדמיה ואקטיביזם סביבתי, אין רבים כאלה ויורם הוא אחד מהם. הוא איש סגל באוניברסיטת תל אביב, היה מדריך בבית ספר שדה שדה בוקר, להתחיל התחלה, כמדריך בבית ספר שדה זו תמיד התחלה טובה מניסיון, וכתב כרך על היונקים באנציקלופדיה של החי והצומח, 4 כרכים להוראת הביולוגיה על חולייתנים, ועם צאתו לגמלאות כתב גם על הצבי, על הצופית, ראיתם את הספר בחוץ, ועכשיו גם על העטלפים בהפקה של דן פרי ובשיתוף רשות הטבע והגנים, החברה להגנת הטבע וקרן מדוכיפת. אמנם העטלף הוא לא עוף, הנושא של יום העיון הזה, אבל עדיין יש לו כנפיים והיכולות שלו שמות בכיס הקטן, כמו שאומרים, כל איש צוות אוויר וחיל אוויר. אז ליורם הוקצבו רק 6 דקות, אבל אני בטוחה שהוא יעמוד בהם ויספיק המון גם ב6 הדקות האלה. יורם, בבקשה. תודה רבה.
אולי אתם מתפלאים למה מקדישים שש דקות בכנס על ציפורים לעטלפים. לקח לי הרבה זמן לנסות לשכנע את יוסי שהעטלפים זה בעצם ציפורים, ולכן הוא צריך להשקיע בזה כסף, ובסוף הוא השקיע, אבל אני לא בטוח ששכנעתי אותו שהם שייכים לציפורים. על כל פנים, זו קבוצה מעניינת ביותר, קבוצה מרתקת של בעלי חיים, של יונקים. הסדרה של היונקים היא השנייה בגודלה אחרי סדרת המחרסמים בין הסדרות השונות של היונקים. יש בה 1,200 מינים בעולם, בארץ יש רק 33 מינים, שמהווים כשליש ממיני היונקים שישנם בישראל. הם היונקים היחידים בעולם, העטלפים, שיכולים לעוף באופן אקטיבי, בניגוד לדאייה, שזה מסוגלים לעשות יונקים שונים בקבוצות שונות, וגם נחשים וכל מיני בעלי חיים. העטלפים, דבר נוסף שמייחד אותם, זה שהם פעילים בלילה ומוצאים את דרכם בעזרת קולות, והם קולטים את ההדים החוזרים וככה הם מוצאים את מקומם. זאת דרך מיוחדת במינה של התמצאות שקיימת גם בלוויתנים ובדולפינים. אתם יודעים שכל החושים שלנו פועלים כך שאנחנו מקבלים גירויים מן הסביבה, קרני שמש, קולות, ריחות, כל מיני דברים שהם מופקים על ידי מישהו אחר. פה העטלף הוא מייצר את הקולות, הוא מקבל את הקולות שהוא ישמיע, את העדים שלהם, וכך הוא מוצא את דרכו. וזה באמת דבר מיוחד במינו. הם מסוגלים להרבה מאוד תמרונים ולהרבה מאוד בתי גידול. בהתאם לכך, הכנפיים שלהם מותאמות, הקולות שמשמיעים, טווח הקולות, כסף הקולות וכן הלאה. יש להם כושר תמרון מעולה לאותם אלה שמלוותים ומוצאים את דרכם בתוך סבך שמחייה, לעומת אחרים שעפים בגובה רב, ויש להם כנפיים הרבה יותר ארוכות וטווח קולות הרבה יותר, הוא שונה הרבה יותר והם צרי תדר. והקולות האלה מושמעים או דרך האף או דרך הפה, ועל הפנים, על הפרצוף, יש להם מבנים שונים, אתם רואים את זה בשני העטלפים האלה, שהם לא מהארץ, העלים האלה על האף ועל האוזניים, או בתוך האוזניים, מסייעים להם גם להשמיע את הקולות, לכוון אותם, וגם לקלוט אותם אחר כך בחזרה, וככה הם מוצאים את דרכם, ככה הם מוצאים את מזונם. בארץ העטלפים נמנים על שתי תצדרות, אחד זה, מין אחד הוא עטלף פירות, שהוא אוכל פירות, וכולכם מכירים אותו, לפחות את הגללים שלו, את היריקות שלו, שמלחלחים הרבה מאוד בתים, וכאן אתם רואים צלליות שלהם, או מושבה שלהם, ו-32 מינים שאחדים מהם מופיעים כאן, של עטלפי חרקים, אתם רואים את המגוון העצום של הפרצופים, וכמובן גם של הגוף שלהם, שלא טרחתי להביא כאן, כי אין לי זמן, והם ניזונים במזונות שונים ומשונים, החל מצוף פרחים, עבור דרך פירות שכבר הזכרתי, וחרקים פה בצילום התחתון, אתם יכולים לראות עטלף שרודף, זה כמה צילומים רצופים של אותו עטלף שרודף אחרי אש, שזה הדמות הקטנה הזאת, שישנם שם לפני עטלף, וכמובן כאשר הם מתקרבים למים, הם צריכים לשמיע קולות מיוחדים שהם לא יטבעו במים אלא רק ייגעו בהם והם יוכלו בצורה כזאת לשתות. יש להם משמעות עצומה לגבי שמירת טבע, כי עטלפים הם מביאים תועלת רבה לאדם בכך שהם אוכלים הרבה מאוד מינים של מזיקים, כמו אשים שהזחלים שלהם מזיקים מאוד לחקלאות, כמו פרודניה למשל, הם אוכלים יתושים, ומביאים הרבה מאוד תועלות, אבל מין אחד, עטלף הפירות, בשנות ה-70, סוף ה-60 וה-70 במאה הקודמת, חשבו שהוא מביא נזק גדול לפירות בישראל, ולכן משרד החקלאות, האגף להגנת הצומח, עשה פעולות שהיום לא יעלה על הדעת שיעשו אותם, הם הרעילו מאות מערות ומבנים שונים בארץ, וכאן יש לכם דוגמה קטנה של גופות שנמצאו על יד מערה אחת אחרי פעולה כזאת, שזרקו לתוכה, קודם כיסו אותה ביריעות של ברזנט, זרקו לפנים קופסאות של גז, שנקרא גם אקסן, שהרעיל את כל מי שהיה בתוך המערה, לא רק עטלפים, גם ציפורי לילה וכל מיני אחרים, וגרמו בכך נזק עצום לטבע בישראל, שעד היום, כמעט 50 שנה אחרי, לא נרפא. והרבה מאוד מינים לא חזרו לגודלם הקודם. וזה בניגוד למשל למה שעשה מישהו רופחת בארצות הברית כבר בשנות ה-20 של המאה הקודמת, הוא בנה בית לעטלפים כדי שהם יטרפו יתושים שגרמו שם למכת קדחת עצומה, ואכן המקום הזה יושב על ידי עטלפים. רמת הקדחת ירדה
כמעט לאלפית מה שהייתה בהתחלה, ומה שאתם רואים כאן שקים, אלה שקים של גואנו, של גללים של הטלפים, שהם זבל יוצא מן הכלל שנמכר בכסף רב בארצות הברית ובמקומות אחרים. גם היום נשקפים לטלפים סכנות רבות, אחת מהן זה טורבינות הרוח שהולכים להקים ללא כל צורך אמיתי ברמת הגולן, כי אפשר להשיג את אותה כמות אנרגיה בדרך שלא פוגעת בסביבה, אבל זה לא סיפור שנתחיל לעסוק בו כאן, והחברה להגנת הטבע מנסה להעביר את רוע הגזרה בעניין הזה, וגם יש כאלה קצת שעוזרים להם, כמו מפעל שהתחילו שני סטודנטים שלי, ויוסי תפס אותו גם כן, ועזר להם מאוד, שבמוצבים נטושים של צהל, לאורך בקעת הירדן, מסייעים לעטלפים להתיישב ולהתקיים ולהתרבות, ואני מקווה שהספר יסביר, או מסביר, למה צריך לשמור על הקבוצה המיוחדת מאוד הזאת שישנה בארץ, שיש לנו אחריות לקיומה. תודה על הקשבה.